האם זה נכון? שואלים חתנים שבחתונה בירושלים אסור יותר מכלי אחד או דברים כאלה. תשובה. אין לזה מקור קדום. בחתונה מותר לנגן. יש בה שולחן ערוך, אורח חיים, תפקור סמך, סכר לחורבן. מה מותר לנגן? מה אסור לנגן? אבל בחתונה, שזה שמחה של מצווה, מותר לנגן. אבל בשנת תף פרש כף וב הייתה מגפה גדולה בירושלים והרבה נספו ולא הצליחו לעצור את המגפה וגם לא ידעו על מה בא לנו העונש הזה. היה שם תלמיד חכם גדול מקובל, הרב אבולעפיה, הרב רפאל ידידיה אבולעפיה. הוא אמר שרבותיי אמרו לו, אבל אסרו עליו לגלות. אז מה זה יעזור? אבל המגפה התעצמה. אז יום אחד הוא אמר לתלמידו, הרבי מקליש, בעל ספר עם ריבינה, נעשה שאלת חלום. עשו שאלת חלום וקיבלו את הפסוק, הנה זה עומד דומה דודי לצבי ולעופר איילים. הנה זה עומד אחר כותלנו, משגיח מן החרקים. שאלו חכמי ירושלים, אמרו, זה בגלל שלא מתאבלים על המקדש שהוא מאחר כותלנו. ולכן את ההלכות שאסור לנגן, לא ננגן, ננהג בהלכות האלה גם בחתונה. זה המקור. זה לא מקור קדום, וגם השאלה היא, האם זה מחייב? והאם בכלל אפשר לפסוק על פי שאלת חלום? האם זה מחייב? בהתחלה הקפידו על זה. אנחנו רואים שהיום לא מקפידים על זה. גם תלמידי חכמים גדולים, גם חתונות של צדיקים. מנגנים, יש שעשו פשרה, רק כלי אחד. מה זה רק כלי אחד בימינו? אורגן, אורגן חשמלי, כלי אחד. לכן זה לא מחייב. מה שאפשר לעשות זה לא להרעיש את האוזניים עם כל כך הרבה רעש, אבל זה כדאי גם בתל אביב ובחיפה, לא רק בירושלים. זה טירוף הרעש הזה. אין לזה שום קשר עם שמחה של מצווה, זה סתם פראות. עכשיו השאלה היא, האם אפשר לפסוק הלכה על פי שאלת חלום? אף על פי שפה זה לא בדיוק פסיקה,
זה חומרה. חומרה. מי שרוצה להחמיר, תמיד יכול להחמיר. בסדר, אבל פה זה לא שאדם מחמיר על עצמו. החמירו על כל אנשי ירושלים וכולו. הוכחה שאפשר לפסוק על פי שאלת חלום, ממסכת יבמות כמובן. איזה דף? מה, עוד לא הגעתם לדף צדי ג'? דף צדי ג' עמוד ב', רבי ינאי פסק משהו, ובחלום, הקריון בחלמה, אמרו לו בחלום, קנה רצוץ. אז הוא הבין שהוא טעה, והיה לו הרבה צער. אמר לו רבי חייא, לא, קנה רצוץ, זה סימן שלא טעית. שאלה איך מבינים קנה רצוץ. שאתה לא שווה, או שאתה ענה, מי אני קנה רצוץ. וכולם מכירים את הספר שוט מן השמיים של רבי יעקב ממרוויץ'. מרוויץ' בלועזית מרווז'. והוא ספר ארוך. שאלתי ענו, שאלתי ענו, שאלתי ענו, שאלתי ענו. לפי הרמב״ם, אי אפשר לפסוק הלכה מחלום. רבי יהודה הלוי יותר מורכב. תירוץ, איפה כתוב שרבי יעקב ממרוויץ' חייב לפסוק כמו הרמב״ם? תירוץ שני, של רבינו הרב ציודה בהערות בסוף, לא זוכר, עזרת כהן, גם לפי הרמב״ם יהיה אפשרי. הכיצד? עדות מפיהם ולא מפי כתבם. אני צריך להעיד, תראו רבותיי דיינים, זה היה לפני הרבה שנים, אני לא זוכר כלום, אבל זה רשום לי. רשום לי זה, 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 זה. לא. זה לא שווה. קשיה. פעם רב אחד הזמין רב אחר להעיד בגמרא. אמר הרב האחר, אני לא זוכר כלום. מה אתה לא זוכר ש... וכולו וכולו וכולו? כן! הדיין אמר, בסדר. אבל הוא הכניס לו את המילים בפה. לא. הוא שכח, אבל כשהרב הזה אמר לו, הוא זכר. כי אחרת, כמו שאי אפשר מפיהם ולא מפי כתבם, גם אי אפשר עד מפי עד. לא, זה לא עד מפי עד, זה הוא נזכר. אם יש לי נייר, ואני קורא על הנייר, אני נזכר. זה בסדר. רבי יעקב ממרוויץ' בחלום אמרו לו זה הפסק. נכון. הוא לא השתכנע בגלל החלום. בחלום אמרו לו משהו, הוא אמר נכון מאוד. אז גם הרמב״ם יסכים. למעשה לא חייבים להחמיר על הדבר הזה, כי אולי זה לא אותו דור, אולי זה לא אותה קהילה. בינתיים באו הרבה אנשים לירושלים. אבל מה שבטוח הוא שצריך להתאבל על ירושלים. מחר, 10 בטבת, התחיל המצור על ירושלים. זה תחילת 4 הצומות. ו...
וגם בחורבן בית ראשון ירושלים, גם חורבן בית שני ירושלים. הגויים שמו כל מאמציהם להחריב את ירושלים. הרומאים חרשו את הכל, הרסו את הכל, שינו את השם, האליה קפיטולינה, מה לא עשו? חוץ ממילה אחת, עשו, עדיין עושים. רוב מדינות העולם לא מקבלות שירושלים היא בירתנו. ויש כאלה שמקבלות, אבל את השגרירות לא העבירו. עכשיו הייתה מדינה אמרה, אנחנו מקבלים. איזה? אוסטרליה, נכון, אוסטרליה, זה בירת ארץ ישראל, אבל לא מעבירים את השגרירות. ומה עם טראמפ? הוא נבלה, אבל פה הוא עשה דבר טוב. אבל הוא עשה בגלל אינטרסים. מה אכפת לי? הוא עשה דבר טוב. אבל רוב מדינות העולם... לא. תגידו, מדינות העולם, אתם לא נורמליים? אתם לגמרי פסיכים? אתם לא מבינים שירושלים זה בירתנו? לא. הם לא רוצים להבין. למה? מה זה מפריע להם? זה פסוק. ושמתי את ירושלים אבן מעמסה לכל הגויים. זה פסוק, הם חייבים לקיים את הפסוק. אבל למה זה אבן מעמסה לכל הגויים? מה אכפת להם? מה זה ההתנגדות הזאת? בסוריה רוצחים אנשים מהבוקר עד הערב. רוצחו 500,000. בירושלים. בנו קיר, בנו מדרגות שם. של עץ, כל בירות העולם, איזה נורא ויום וזה. תגידו, אתם לא נורמליים? קנו בית בנאות דוד. קנו בית. כל העולם, צעקות, כובשים מדינות, הורגים מיליונים. ישנים בשקט. פה קנו בית. שילמו. לא, וזה צועקים. תשובה. באופן אינסטינקטיבי, אינטואיטיבי, או באופן מודע רציונלי, הם יודעים שבניין ירושלים זה יהיה החורבן שלהם. זה יהיה חורבן כל התרבות העולמית. המקולקלת, המערבית, המושחתת, הם יודעים. הם יודעים כי מציון תצא תורה ודבר השם ירושלים. הם יודעים שירושלים זה אורו של עולם. אז הם מפחדים, פחד מוות שנהיה פה. בספר אורות, ההמון באופן אינסטינקטיבי הוא מרגיש שעם ישראל אם יתעלה זה יהיה סוף תרבותם ולכן יש שנאה אינסטינקטיבית אנטישמיות לעם ישראל. אחר כך באים הפילוסופים, המשכילים ומסבירים. הם יודעים את זה. פעם הזכרנו ביסמרק, פרוסי מרושע. כשהם גירשו את נפוליאון מפרוסיה בשנת 1798 למניינם, נדמה לי.
היה אלבון גדול. לפרוסים, הלוחמים, האמיצים. הצרפתי הזה, כזה קטן, חצי מנה. כבש אותם. אז היה צריך למצוא אחראים. מי אחראי? כמובן, היהודים. ראו יהודי ברחוב, נתנו לו מכות, וצעקו, הפ, הפ, H-E-P. זה בלטינית. ירוזלימה, ירוזלימה זה ירושלים בלטינית, אסט הי פרדיטה אבודה. ירושלים אבודה. הם מתכוונים לומר עם ישראל אבוד. אז תגיד, עם ישראל אבוד, ירושלים אבודה. אם אתם פוגשים את ביסמרק, תגידו לו שטעו. ירושלים לא אבודה. נזכרתי, הייתי בכותל, ראיתי שם חזן אשכנזי. אמרתי לו, מה אתה עושה פה? הוא אמר לי, אנחנו עושים בר מצווה לאנשים שהיו בר מצווה במחנות השמדה ולא עשו, אז עושים להם עכשיו, אחרי 80 שנה, 70 שנה, לא יודע. מה אתם עושים? סיור במנהרות הכותל, סעודה, חזנות אשכנזית. עכשיו תראה את הסיום. הם יוצאים מן המנהרה, 10 קצינים עומדים ומצדיעים להם. אמרתי, זה הניצחון על הנאצים. זה הניצחון. שיש לנו מדינה ויש לנו צבא. תגידו לביסמרק, בשמי. אז הם מרגישים. הם מפחדים מירושלים הרוחנית. אבל איך אפשר להילחם בירושלים הרוחנית? שלא יהיה כסף לישיבות? ממילא אין. אז אין מה לעשות. מה יעשו? לא ייתנו לנו לקנות ספרים. הלוואי היינו גומרים מסכת אחת בזמן. מה הם יכולים לעשות? לא יכולים. אז הם מנסים פוליטית להציק לירושלים. ולכן, אבל הם לא יצליחו. ירושלים הולכת וגדלה. יותר ויותר אנשים, יותר ויותר בתים, יותר ויותר עושר, יותר גדל, גדל, גדל. אין מה לעשות. גם העיר החדשה, גם העיר העתיקה. אבל עבודתנו פה, זה הבניין הרוחני של ירושלים. גם הבניין הגשמי. בשביל זה אנחנו פה. בעיר העתיקה. כשזה התחיל, היו פה אפס משפחות. אחר כך הייתה משפחה אחת, הרב יוסי כהן. אחר כך היו 3 תלמידים מכל הישיבה. אחר כך היו 10, 11, 12. גדל, גדל, גדל. מלא תלמידים, מלא משפחות. יש כבר 1,000 אנשים פה. לפי החשבון הזה עשינו חשבון. תוך 300 שנה, הכל יהודי פה. והנכד של הנכד של הנכד שלך, הוא יגיד במפתא, לא יודע איזה מפתא, הסבא של הזה, הוא למד פה, הוא ישב פה. הכיסא שבר שבור כבר, אבל הוא ישב. וגם אז אנחנו יושבים פה. וזה, יושבים פה. בונים את ירושלים. גם ירושלים החדשה זה מעצבן אותם. גם ירושלים החדשה הם לא רוצים לשים שגרירות. אבל ירושלים העתיקה
זה מעצבן אותם בריבוע. אז אנחנו יושבים פה ובונים, ואנחנו לומדים תורה. זה התוכן של ירושלים. הרב קוק אמר, צריך, התנועה הציונית היא חילונית, לא חילונית, צריך להפוך את התנועה הציונית ליראת שמיים. מי יעשה את זה? המזרחי. המזרחי לא עשה את זה. למה? הוא פשרן. מפד"ל, מזרחי, אנשים טובים יקרים, אבל פשרנים. היה לו רעיון שני. דגל ירושלים. תנועה של אנשים יראי שמיים וצדיקים שעסוקים בבניין הארץ. לא הצליח. למה? לא יודעים. כנראה כי הרב צודה לא היה לו כושר ארגון. בשביל זה היה צריך כושר ארגון. ביקשתי מביניטה לעזור לו, הוא אמר לו אם יקנה לו מכונה לטייל בזמן. טוב, תמיד דרישות. ניסיון שלישי של הרב קוק, ישיבת מרכז הרב. וזה הצליח. בהתחלה היו מהתלמידים, גדל, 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 התפוצץ, עברו בניין, ומישיבת מרכז הרב נולדו עוד ישיבות ועוד ישיבות. גם מדרשות שמי להתחתן, כן? גדול, גדל, מלא, מלא, מלא. זה תנועת דגל ירושלים. כלומר, בניין הארץ, שיבת ציון, מתוך ירושלים. לומדים תורה, מקרינים תורה, מגדלים את התורה. המצור על ירושלים. של נבוכדנצר, הוא עד היום. לא עם קלגסים ועם חיילים שיורים חיצים. אבל פוליטית הרי אתה רואה שמציקים. וגם בתוך עם ישראל יש שמציקים. רוצים לקלקל את הכותל, אנחנו מכירים את המאבק. שהכותל יהיה מקום לא קדוש, לא ירושלמי. יהיה מקום לכולם, כזה ליברלי, פלורליסטי, וכן הלאה וכן הלאה. מאבקים גדולים על בניין התורה בארץ. אבל זה ידענו מראש, שזה לא קל, שזה מסובך, הדרך ארוכה ומסובכת, ידענו. אבל אור התורה הולך ומתעצם בארץ ישראל. זה לא יאמן כמה התורה גדלה בארץ ישראל. יש עכשיו בארץ ישראל יותר לומדי תורה ממה שהיה אי פעם בעולם, ברוסיה, בפולניה, בליטא, בצפון אפריקה, בתימן, בבבל, מאיפה שאתה רוצה. מלא מלא תורה ולמדנים ושקידה. זה התיקון. הרי ימי הצום מביא המשנה ברורה, דברים ידועים. העיקר זה לא לאכול, זה לעשות תשובה. לעשות תשובה על מה? כל אחד יעשה תשובה על מה שהוא לא בסדר. וכלל ישראל יעשה תשובה על מה שכלל ישראל לא בסדר. מה צריך לעשות תשובה? הרבה דברים. אבל אם עשרה בטבת זה חורבן ירושלים, אז צריך לעשות תשובה, עם ישראל, על תוספת האור, אור העולם, שבוקע מן העיר הזאת. מלחמה ארוכה בין הטוב והרע. מלחמה ארוכה בין האור והחושך. התחיל מאדם הראשון, ועוד לפני האדם הראשון.
כבר לפני האדם הראשון היה טוב, היה רע, במובנים אחרים. מסביר הרמח"ל. וכשהופיע האדם הראשון זה התעצם באדם. אבל זה מלחמה על כל ההוויה. ואנחנו פה בחזית, בארץ ישראל, ובירושלים, ובירושלים קרוב המקדש, ולוחמים את המלחמה הזאת. להוסיף אור בעולם. אור של תורה, אור של קדושה, אור של מידות טובות, וכו'. זה התשובה של צריך לעשות עשרה בטבת. כלל ישראל, וכל אחד כפי כוחו. טוב.